אבל לפני שנעבור לאורח הבא, אני רוצה להראות תמונה ולומר שמאז שהתעסקנו כאן בענייני הגרפיטי, אנחנו מקבלים המון מכתבים מאזרחים טובים ברחבי הארץ שרוצים למחות עדיין בשולי הדבר הזה, למרות שזה היה לפני חודשיים או שלושה, ולומר שבעקבות השידור הולכים ומתרבים גרפיטיס במקומות לא ראויים. אז הנה למשל, חבר'ה, מה שעשיתם במגדל יד לבנים ברמת גן, וזה לא יפה, זהו זה. זה לא צריך לעשות, אז להפסיק עם הגרפיטיס. גמרנו עם זה, אה? זהו. עכשיו אני רוצה להזמין אלינו איש שנשמח מאוד לקבל אותו ונצטער מאוד לעזוב אותו. מטובי המספרים שיש לנו, והסופר יוסל בירשטיין, בבקשה. כן, ערב טוב יוסל. ערב טוב לך. מה שלומך? אתה נראה מצוין, אתה יודע? כן, אני בן 70 כבר. מה אתה אומר? אז למה אתה נראה כל כך טוב, כל כך צעיר? לנסוע באוטובוסים. נוסע באוטובוסים, ואז מתרחשים דברים, ואנשים מעלים חיוך. חיוך מפעם לפעם, זה עוזר. למשל, יש לך איזה דוגמה? כן, הנה, כשבאתי אליך. כן, ביום ישבתי במושב הראשון. כן. לידי תיירת. היה גשם אז, והיא מנהלת יומן, והיא רושמת, עכשיו אני נוסעת לתל אביב באנגלית. יורד גשם או שלג, יושב לידי ג'נטלמן מוזר, יש לו קרחת. הוא מציץ לראות מה אני כותבת. זה המקצוע שלי. כן. תשמע, האמת היא שאנחנו יושבים כאן, כי אנחנו הרי מצויים, כמו שאומרים, בעיצומו של חג הפסח, וחג הפסח הוא בעצם חג שמציין את העלייה הכי גדולה שהייתה לארץ ישראל מאז ומעולם, יציאת מצרים. וחשבתי שאולי תספר לנו כמה סיפורים קטנים, ואני גם יודע שהם מאוד משעשיים, שקשורים בעלייתך לארץ, שהייתה בעצם עלייה נורא מסובכת ומתוחכמת. כשבאתי מאוסטרליה, ובשנת 48 התפשטה שמועה שהגיעה אונייה ישראלית, והיא הוגנת בנמל, ויש בה מלאכים יהודיים. זה לא ראו כבר אולי 2,000 שנה ומאות. באו אנשים לומר שצריכים לבוא, יש מדינה וצריכים לבוא לישראל, מדינאים, אנשי רוח, אנשי צבא, אבל מלאכים לא ראו. וכולם רצו שם לראות את המלאכים, גם אנחנו, רק שבאנו המון יהודים. ואני גם כן התחפתי, אבל התחפתי עד השכן שלנו. ראיתי שכן שלי, לא כל כך שכן. זאת אומרת, פעם בחודש חצי בוקר טוב היה מספיק. ואני רואה שהשכן הזה נוגע במלאך ובוכה. רציתי גם כן לגרוע בו, אבל לא יכולתי, אז נגעתי במלאך, נגעתי בשכן שנגע במלאך, וגם אני בכיתי. אז אשתי אמרה, במי נגעת? בשכן הזה? אפילו לא במלאך ובכית? בוא נבוא לישראל. נלטף מלאכים כמה שנרצה, ונבכה כמה שנרצה. וכשבאנו באמת ראינו שיש הרבה ללטף, לא רק מלאכים. כן, גם מלאכיות. גם מלאכיות. כן. יוסל, אבל בעצם לאוסטרליה הגעת מפולין. מפולין, נכון. כן. זאת אומרת, ההגירה הזאת התחילה אצל סבא שלי. כן. בתחילת המאה. כן. שבוע ימים אחרי החתונה, בערב, אמר לאשתו שהוא יוצא להגיף את התריסים, ונסע לאוסטרליה. במים. המסע מאוסטרליה לארץ ישראל היה מסע בטח נורא ארוך ו... כן, כשישה חודשים, אני באתי יחד עם החבר שלי, הצייר, יוסל ברגנר. ובדרך, כשישה חודשים, אוניות כמו הסוסים בימי ביניים, אוניות נגמרו, והמים, הים נמשך. היינו צריכים לנסוע לשם. כן. וכשהגענו לשם, את יוסל ברגנר, אז הוא נעלם לי אחרי שלושה חודשים, ואחר כך פגשתי אותו, ומתברר שהוא היה כבר אז צייר טוב, הוא תמיד היה צייר טוב, מההתחלה היה צייר טוב. ואני, הוא שאל אותי מה אני עושה, אני אמרתי, אני כותב סיפורים, שירים, אני הייתי צריך ללמוד את העיסוק הזה של כתיבה. כן. נתתי לו, והוא הראה את זה לסופר אחד, פנחס גולדר, איש חכם, ואחר כך הוא החזיר לי, והוא שאל אותי, אתה רוצה לדעת מה פנחס גולדר אומר? אמרתי, בטח, הלב קפץ. והוא אמר לי, תרים את האגודל. הרמתי, הוא אומר, יש לך ציפורן, אתה רואה את הציפורן? אמרתי, כן, הוא אומר, תסתיר אותה. הסתרתי, הוא אומר, תסתיר עוד קצת. אתה רואה משהו? אמרתי, קצת, קצת. אז הוא אומר, מה שאתה רואה, פנחס גולדר אמר שמה שאתה רואה, זה גודל הכישרון שלך.
עם זה אני חי עד היום. אולי נסיים באיזה סיפור של איזה ליל סדר מיוחד שעבר עליך פה ב... ליל סדר מיוחד. או איזה אירוע שקשור בפסח. סדר במדבר סיני. בשנות ה-70, כמה משפחות, עשינו סדר. סדר, שנה אחת, סדר, לא סדר, כי הייתה סערה, וכל האוהלים התמוטטו, ואנחנו ישבנו בקרוון. וחיכינו שהסערה תעבור, תחלוף. בארבע בבוקר, הבת שלי, שהייתה מדריכה בשדה, במדבר, אמרה לאבא, בוא נצא. הסערה שקטה, וכשהסערה שקטה בבוקר, העולם חדש, כאילו עכשיו דברה. ובאמת יצאנו וראינו חלק, והיא אמרה, לא, הנה, תראה, הבדו יקדים אותנו. והלכנו בעקבותיו כדי לא לקלקל את החול. כמה צעדים, והיא נצחה ואמרה, זה לא הבדוי, זה החבר שלי. זאת אומרת, גם הוא אז וגם היום מלמד במילואים הישרדות בצבא. כן. הוא הגיע בסערה, חפר לו קבר, ונרדם שם, הוציא רק שפיץ כזה של האף שלו, קצת זקן, ונרדם. איך היא הכירה את האף שלו והזקן, אני לא יודע, כי זה היה כמו חול, הצבע שלו. אז היא ככה גירפה קצת חול, וגם עד שראינו את הלחיים, והיא אמרה, אודי, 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 תתעורר. אני רוצה להכיר את אבא שלך, את אבא שלה. כן. אז הוא באמת התעורר, אני הושטתי יד, והוא הושיט יד מהקבר, ושנינו לחצנו לשלום, ולחג שמח. יוסל בירשטיין. האמת היא שיוסל, אני יודע שאתה מלא סיפורים קרימון, אז בוא נשמור עליי חלק לפעם אחרת. בינתיים אני רוצה להודות לך.